שלום גאולה. הייתה דרישה של הנשיא אובמה, דרישה להפסקת אש מיידית מצידה של ישראל. ישראל כרגע לא נוהגת על פי הדרישה. מה תגובת הממשל? קודם כל אני רוצה להבהיר שמתחילת הסכסוך הנשיא אובמה ומזכיר מדינה קרי תמכו בזכותה של ישראל להגן על עצמה במצב בלתי נסבל של ירי רקטות על ראשי אזרחים וחרידת מחבלים דרך מנהרות. אנחנו יודעים שחמאס הוא אשם על הסכסוך הזה, חמאס הוא אשם על האלימות, חמאס הוא ארגון טרור שהשקיע במנהרות ורקטו ולא בבתים ובתי חולים ובתי ספר. באמת, כי בהודעות של, של, של קרי זה יוצא מאוד מאוד סימטרי. הצדדים צריכים להגיע להפסקת אש. יש צדדים, אין ישראל מול ארגון טרור. כן, אז מה שארצות הברית תומכת עכשיו, היא תומכת בהפסקת אש הומניטרית מיידית ללא תנאים, ואנחנו תומכים בכך כדי שזה, הפסקת האש הזאת יכולה להוביל לסיום ללחימה יותר קבוע על בסיס של הסכם הפסקת אש של 2012. זה יכול להביא סיום לאלימות, סלום להרוגים ונפצעים, אזרחים, בשני צדים, גם בעזה, גם בישראל. זה יכול למנוע מפגיעה ליציבות בגדה המערבית. ואנחנו צריכים להשתמש בהתאמנות הזאת כדי להגן על ביטחון של ישראל ולהגיע להסתרה יותר קבועה שבה ישראל, שבה לא יהיו עוד התקפות טרור על ישראל בעוד שנה או שנתיים. האם במסגרת הפסקת האש הזאת, לפני שמדברים על, על, על הסידור לעתיד, אולי פירוז, אולי משהו אחר, תכף נרחיב על כך, ישראל יכולה להמשיך לטפל במנהרות באופן שוטף, לחשוף מנהרות, לפוצץ מנהרות, לגלות מנהרות, וירי עליה לא יחשב ירי מקובל? אנחנו תמיד תומכים בזכותה של ישראל להגן על עצמה, גם בפני האיום של רקטות וגם בפני האיום של מנהרות. והנשיא אובמה הבהיר שהוא מבין את הצורך של המבצע הקרקרי לטפל במנהרות, ובהפוגות שעברו לא היו שום הפגנה נגד המשך במבצע המנהרות. מה לגבי פירוז הרצועה? האם ארצות הברית תומכת בפירוז הרצועה באמצעות כוח בינלאומי? כן. קודם כל, אנחנו רוצים להגיע לפתרון נמשך ומשמעותי למשבר בעזה, לא משהו זמני. ובפתרון כזה, זה יכול להוביל לפירוז ארגוני הטרור בעזה. ואנחנו מחויבים לעבוד יחד עם השותפים שלנו, גם באזור, גם בקהילה הבינלאומית, כדי להשיג את המטרה הזאת אחרי שקבענו הפסקת אש הומניטרית. אבל זה לא נשמע כמו התחייבות, זה נשמע כמו משהו שאפשר לעבוד עליו, אבל ארצות הברית לא תתעקש עליו. לא, אנחנו באמת חושבים שזה נכון, שזה חשוב. זאת הדרך להגיע להסתרה נמשכת, הסתרה משמעותית שתמנע מעוד סכסוך בעוד שנה או עוד שנתיים, וזה כולל פירוז ארגוני הטרור. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, השגריר שפירו, מדבר היום מזכיר המדינה האמריקני, שר החוץ האמריקני ג'ון קרי במסיבת עיתונאים לפני זמן קצר. הוא אומר ששוחח עם נתניהו אתמול, ונתניהו העלה את רעיון הפסקת האש. האם ראש הממשלה בנימין נתניהו העלה את רעיון הפסקת האש אחרי שנודע על הריגתם של 10 החיילים? זו שיחה שהראה אחרי האירועים הקשים? ראש הממשלה הציע בהפסקות אש כמה פעמים במשך השבועות האחרונים. מתי אתמול? וכל פעם שישראל הסכימה להפסקת אש, החמאס סירב. אבל ראש הממשלה העלה את זה אתמול, כי אתמול היו הצהרות של ראש הממשלה, שר הביטחון והרמטכ"ל. בשום מילה לא נאמרה שם על רצונה של ישראל בהפסקת אש. האם בשיחה שהראה אולי
אחרי הריגתם של החיילים, ראש הממשלה ביקש שארצות הברית תפעל למען הפסקת אש, הביע רצון. אני לא אתייחס לפרטים של שיחות פרטיות. אני יודע שאנחנו יודעים, אנחנו עובדים גם יחד עם ממשלת ישראל כדי להגיע להפסקת אש הומניטרית. אבל זה ראש הממשלה ביקש? כדי להגיע להפסקת אש הומניטרית, שיכול להביא סיום לאלימות ולהגן גם על חיילים, גם על אזרחים. זה ברור לגמרי. אני מתעקשת על השאלה הזו, משום שאתמול השר סילבן שלום רמז שראש הממשלה בעצם הזמין את הלחץ האמריקני על ישראל להפסקת אש. האם הייתה שיחה מקדימה בין ראש הממשלה נתניהו לנשיא אובמה, שבעקבותיה הגיע הלחץ האמריקני? בשיחה של הנשיא אובמה וראש הממשלה, הם דיברו על המטרות המשותפות שלנו, וזה להגיע להפסקת אש הומניטרית שיכול להוביל להסכם קבע יותר, הסכם יותר קבוע, כדי למנוע מהתקפות רקטות, התקפות דרך מנהרות, ואנחנו יודעים איך לעבוד ביחד בכיוון הזה. אני מבינה מה אתה אומר, אבל הוא זמן לחץ? אנחנו לא משתמשים בלחץ ביחסים שלנו. נאמר משהו יותר מנומס, בואו תגידו שאתם בעד. תגידו שאתם בעד או מאוד רוצים, גם אנחנו נצטרף, היה דבר כזה? אנחנו עובדים בכיוון משותף דרך מטרה משותפת, והמטרה היא הפסקת אש הומניטרית שיכול להוביל להסכם יותר קבוע שימנע מאלימות, ימנע מעוד התקפות רקטות ומנהרות על ישראל. כלומר, כרגע ישראל מוכנה ללכת על הפסקת אש הומניטרית? אני לא אדבר בשם ממשלת ישראל, אני מדבר בשם ארצות הברית, אבל אנחנו תמיד עובדים ביחד בכיוון המשותף כדי להגיע למטרות משותפות. כועסים השגריר שפירו בממשל האמריקני, כועס הנשיא אובמה על ישראל שמציגה את מזכיר המדינה האמריקני, גורמים רשמיים מאחורי הקלעים וגם פומבית כאדם הזוי, אבם, לא מבין את המטריה, אחד הציטוטים הקשים היה חופר מנהרות מתחת לישראל? מפעם לפעם אנחנו שומעים סיפורים שהם לא בדיוק מדויקים על העמדות שלנו, על הפעולות של מזכיר מדינה וכולי. זה לא עניין כל כך גדול וכל כך חשוב. זה לא מעליב? זה לא פוגע נוכח המאמצים? אנחנו מתמקדים במטרה המשותפת שלנו, וזה להגן על ישראל ולמנוע מאוד התקפות רקטות ובדרך מנהרות, ולהגיע לסוף הסיום שיכול להביא הסתרה משמעותית וקבוע. אבל זאת הייתה דוברת משרד החוץ האמריקני, מחלקת המדינה האמריקנית, שאמרה אתמול שככה לא נוהג בין ידידים, בין בנות ברית, לא מדברים ככה. כן, מפעם לפעם שומעים דברים לא כל כך נעימים. אבל זה לא לוקח אותנו מהמשימה הנכונה. לא היו פה טעויות של הממשל האמריקני, של מזכיר המדינה קרי, גם ללכת על היוזמה הקטרית, גם להציג אותה ביום שישי, לפחות לפי הפרסומים, כמעט היא נראתה כמו ההצעה שלהם, ולא כמו משהו שארצות הברית עשתה למען ישראל ולמען הביטחון שלה. אזהרת המסע לא להגיע לכאן, סגירת השגרירות, זה נראה כמו רצף של פעולות שלא באמת תומך בצרכים הביטחוניים של ישראל. כל המאמץ שלנו תומך בצרכים וביטחון של ישראל. בשבוע שעבר, כשמזכיר המדינה היה באזור, הוא נפגש כמה פעמים עם בכירים במצרים כדי לתאם את התמיכה שלנו ליוזמה המצרית. אז הוא הגיע לישראל ונפגש עם ראש הממשלה, ואז לרמאללה ונפגש עם הנשיא עבאס. יש גם עוד מדינות באזור שיש להם השפעה בסוגיה הזאת, אולי השפעה
או ערוץ תקשורת לחמאס. ואנחנו גם מתאימים איתם, אבל כל המעמד שלנו זה בתמיכה ליוזמה המצרית. כלומר, הניסיון לפנות באמצעות הקטרים, באמצעות הטורקים, היה כדי להפעיל לחץ על חמאס, לא כדי לקבל את העמדה שלהם וגם לטפל באינטרסים של האמריקנים מול טורקיה וקטר? זה מתקבל על הדעת, להשתמש בערוצים שיכולים להשפיע על חמאס. אנחנו לא, אין לנו יחסים עם החמאס, ארגון טרור, ואנחנו לא מתייחסים איתם, אבל אלו שכן מתייחסים איתם יכול אולי להטיל השפעה עליהם, וגם יכולים להיות ערוץ לתקשורת כדי למסור מסר בהיר וגם לקבל תגובה בהירה. עוד שאלה אחת, שגריר שפירו, כי אתה ממהר, אבל שאלה אחת אחרונה, האם ארצות הברית תעמוד על כך שאבו מאזן יהיה חלק מהפתרון שיושג ברצועה, פתרון הקבוע, למשל, זה יהיה הוא ואנשיו שישבו במעברים במעבר רפיח? ברור שכן, זאת הסיבה שמזכיר מדינה נפגש עם אבו מאזן ברמאללה בשבוע שעבר, והיינו בתיאום הדוק עם הרשות הפלסטינית, גם עם ממשלת ישראל, בכל המאמצים האלו, ואנחנו רואים תפקיד משמעותי לנשיא אבאס ולרשות הפלסטינית בעזה בהסתרה העתידה שאנחנו מתכוונים להגיע אליה. תוך כמה זמן אתה מעריך שתוכרז אם כך הפסקת אש? לא יודע, אנחנו מודאגים מהנפצעים וההרוגים, גם חיילים, גם אזרחים, גם בעזה, גם בישראל. אז כמה שיותר מהר אנחנו מעדיפים להגיע להפסקת אש הומניטרית ללא תנאים. אוקיי, תוך כדי טיפול במנהרות, אתה אומר, גם במהלך הפסקת אש. אני מאוד מודה לך על הדברים, תודה רבה לך, שגר דן שפירו. תודה, וברצוני למסור גם תנחומיי לכל המשפחות השכולות, אנחנו משתתפים בצערם. אני חושבת שמי שעוקב אחריך בימים האחרונים, גם בפייסבוק שלך וגם בנוכחות שלך בחלק מהלוויות, רואים את האמפתיה והרגש החם שאתה מפגין כלפי המשפחות של ההרוגים ושל הפצועים. אני מאוד מודה לך, תודה רבה. תודה.